שאני נותן לך, וזה אף פעם לא מספיק! ארצה, לך לישון! תהיה גבר פעם אחת! שלש! קראת לי? אמרתי שאני רוצה את החיילים שלי עם חגור מלא את 30 שניות. החיילים הם, נו, הם בקיצור זה. איפה החיילים שלי? כותבים שירים, המפקד. הם מה? כותבים שירים. טוב. שיכתבו. בשביל מה אנחנו נלחמים אם לא שירשמו עלינו שירי הלל? לא, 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 לא שירים כאלה, המפקד. מה זה זה? שירי ה... מתגעגע ולא מבין לאן הלב שלי נוסע. אז מה אם קנית לי אז... איתך הלב לא שואל שאלות... מה זה? אתה אומר מה? חס וחלילה, המפקד. מה אתה מקשקש על אהבה? בלבל לי במועס. מה קרה? הם לא פרקו מספיק? פרקו גם פרקו, המפקד, אבל... אבל זה לא הדבר האמיתי. חסר משהו, התוכן, חסר התוכן. לי דווקא חסר התחת. התחת במובן הלב של המילה. התחת כבד תחת. אוי, כמה שאני מתגעגע אליו. יש פה משהו שמציף אותי, מרגש אותי. לא נדחף קדימה כמו כולם. בא אל הכלים, כשאני מסתכל עליו וחושב עליו, אני מרגיש ש... יש אלוהים! זאת אהבה, מפקד. אז הפסדנו! אני חושב שכן, אבל... אבל אולי אפשר להגיע להסכם? די לדבר כמו אישה! כן, המפקד! אישה... Oh my God! איך לא חשבתי על זה קודם? אנחנו צריכים אישה שתחדור אל עורף האויב! אישה? איזה אישה? את מסכים ללכת לרגל אחרי הבנות? אתה! אני? בשביל זה, אתה יוצא למשימת חיסול! לך אל בשמלה! שמלה? אתה יוצא להטיל את ארצך! מה אני צריך לעשות? תתחפש את האישה! תחדור אל חמל חן הראשי! תמצא את מנהיגת המרד, המכונה... תמצא דרך להישאר איתה לבד. ואז, בלי לבזבז הרבה זמן, תשלוף את חרבך ותטיל את זה! אבל האישה המפקד זאת חריגה מכללי המשחק. האישה הזו, היא לא כמו אשתך, שלפי מה שהחבר'ה אומרים, היא האישה האידיאלית, שיש לה את שלושת הצדיקים. צניעות, סייטנות, וציצים גדולים. זה ארבע, המפקד. האישה הזו! היא לא אישה, היא מכשפה! היא תנסה לך את כל הטריקים האפשריים. אבל זכור, אין חמאה במלחמה. אין חמלה במלחמה. וזכור לבצע וידוי הריגה. מה זה וידוי הריגה? שהראש בצד אחד של החדר, והרגליים בצד השני. אז זה די בטוח ש... אני מרגיש טוב! גבר! נולדתי בטעות בגוף של גבר!
הסיפור הזה. רק תעשו את זה מהר. לא. שחררו אותו. מסכן, מסכנה, מסכן. נורמלית, איך את יודעת שהוא או היא לא מסקרת? תאמיני לי, האינטואיציה הנשית שלי לא טועה אף פעם. אני יודעת להבחין בזיוף הכי קטן. אולי יש לה גוף של גבר מגיל ושעיר? אש! אבל הנפש שלה נשית בדיוק כמו שלנו. היצור הזה לא יכול לפגוע בזבוב. נכון, חמודה? את היחידה שהאמנת לי. אני אהיה שפחתך לנצח לנצחים. די, חומן. קומי. אני יכול. איפה הקץ? אין קץ. אין? אני הולך. אני אדבר את כל מעט. בסדר.
לקוח עצמו, לתת לו אנטיביוטיקה בערב, אוקיי. והכמול להוריד את החום. אני גם יניק אותו. בסדר. טוב, ותגיד לו שאני אוהבת אותו.